היום אנחנו נכנסים לעומק של אחד המהלכים הכי מסקרנים, אולי הכי חשובים, שקרו בשוק הביטוח הישראלי בשנים האחרונות. המיזוג בין איילון לויז'ור. זה ניתוח שמנסה להבין איך המכונה הפיננסית החדשה הזאת בעצם עובדת. ברוכים הבאים לערוץ הפיננסי של אופק. וכמו שהבנתם, היום אנחנו לא מבזבזים זמן וקופצים ישר למים העמוקים לסיפור המדהים של הטרנספורמציה של איילון ויז'ור. והשאלה המרכזית, זאת שבעצם עומדת בלב כל הניתוח הזה, היא בדיוק זאת. איך לוקחים גוף ותיק, מסורתי, קצת כבד, והופכים אותו למשהו חדש, מהיר, טכנולוגי? זה לב הסיפור פה. אז הנה מפת הדרכים שלנו להיום. נתחיל בלהבין את המבנה המיוחד הזה, ההחלאה, נצלול למספרים ולתמחור, ננסה להגדיר מה היתרון התחרותי, נסתכל קדימה על החזון וגם על הסיכונים, ובסוף נגיע לשורה התחתונה, לפסק הדין. טוב, אז בואו נתחיל מהחלק הראשון, שאולי הכי מסקרן פה, המבנה של הקבוצה החדשה. כי מה שנוצר פה זו מין חיה היברידית שכמעט ולא ראינו כמוה בשוק המקומי. המבנה הזה נראה אולי קצת מורכב, אבל בואו נפשט אותו. זה נקרא מבנה פוש דאון. תראו, החברה הציבורית ויז'ור גלובל טק קונה את השליטה באיילון. אבל אז, במקביל, איילון עצמה קונה 100% מפעילות הביטוח של ויז'ור. כלומר, ויז'ור הדיגיטלית והזריזה הופכת בעצם להיות חברת בת של איילון הגדולה והמסורתית. והשקף הזה פשוט מסביר את זה בצורה מבריקה. תחשבו על איילון בתור נוסעת המטוסים. היא מביאה את הגודל, את הכסף, את הרישיונות, את רשת הסוכנים העדייה, וויז'ור לעומתה היא זרוע החדשנות. היא המטוסים המהירים, הטכנולוגיה, היעילות, המותג הדיגיטלי. והשילוב הזה, זה כל הסיפור. ועכשיו בואו נעבור לחלק השני ונראה איך כל הסינרגיה היפה הזאת נראית בשורה התחתונה. הגיע הזמן לדבר תכלס, לדבר מספרים. והמספר הראשון, וואו, פשוט אין דרך אחרת להגיד את זה. תשואה להון של כמעט 30%. כדי לקבל קצת פרופורציות, בסקטור הביטוח, תשואה של 10% או 15% נחשבת למעולה. אז נתון כזה הוא פשוט מחוץ לסקאלה. זה מראה על מהפכה של ממש ביעילות. והתשואה הזאת לא מגיעה סתם ככה. היא מגובה ברווח כולל של 206 מיליון שקלים רק ב9 חודשים הראשונים של 2025. זה זינוק מטאורי ברווחיות שמראה שהמנוע החדש הזה עובד ועובד חזק. כאן אנחנו מגיעים לנתון שאולי הוא הכי קריטי בעולם הביטוח, יחס כושר הפירעון, 136%. זה בעצם המדד לכרית הביטחון הפיננסית של החברה. כמה הון יש לה ביחס לסיכונים שהיא לוקחת. אבל מה שבאמת חשוב להבין פה זה לא רק המספר הגבוה. תסתכלו על העמודה הימנית. בפעם הראשונה, איילון מציגה עודף הון משמעותי גם בלי ההקלות רגולטוריות. היחס של 129%. וזו נקודה מכרעת. זה אומר שהחברה חזקה מספיק כדי לעמוד על הרגליים בכוחות עצמה, וזה מה שסולל את הדרך לקאמבק המדהים של חלוקת הדיבידנדים. וזה כמובן מביא אותנו ישירות לשאלת $1,000,000. אחרי כל המספרים המרשימים האלה, האם ההזדמנות עדיין קיימת? האם המניה עדיין אטרקטיבית במחיר הנוכחי? ואנחנו רואים את הדילמה. איילון נסחרת היום במכפיל הון של 2.3. צריך לזכור, זו חברה שלא מזמן נסחרה הרבה מתחת להון העצמי שלה. בעוד שהממוצע ההיסטורי בסקטור הוא סביב 1, כאן המשקיעים משלמים פרמיה מאוד משמעותית על ההון. אז נשאלת השאלה, האם השוק אופטימי מדי? והתשובה היא קשורה ישירות למה שראינו קודם. המכפיל הגבוה הזה, הפרמיה הזאת, היא תוצאה ישירה של התשואה להון המטורפת. השוק בעצם מאמר שהחברה תמשיך לייצר תשואות כאלה שהן הרבה יותר גבוהות מהממוצע. אז מה בעצם אותו יתרון תחרותי? מה אותו חפיר כלכלי שאמור לאפשר את הביצועים האלה ולהגן על החברה גם בעתיד? והחפיר החדש הוא הסינרגיה. זה לא רק הטכנולוגיה של ויז'ור, זה גם לא רק הגודל של איילון, זה השילוב ביניהם. זאת היכולת לקחת את הטכנולוגיה הסופר יעילה של ויז'ור ולהלביש אותה על תיק הלקוחות הענק והוותיק של איילון. כל אחוז שמשפרים פה ביעילות התפעולית שווה מיליונים של שקלים בשורה התחתונה. טוב, אז אחרי שהבנו את ההווה, בואו נעיף מבט קדימה. מה החזון של ההנהלה ומה עלול להשתבש בדרך? החזון, לפחות כמו שההנהלה מציגה אותו, הוא מאוד ברור. הם רוצים להוביל את המעבר לביטוח דיגיטלי, להיות מספר אחת בתשואה להון, לצמוח בתחומים רווחיים, לגוון לפעילויות פיננסיות חדשות, וכמובן, להתרחב בעולם, במיוחד בארצות הברית, דרך המיזוג עם Hourly.
אוקיי, הגענו לשורה התחתונה, לרגע האמת. אחרי כל המספרים והניתוחים, בואו נסכם את תיק ההשקעות, בעד ונגד. אז בצד החיובי, בצד של הכן להשקיע, יש לנו מדיניות דיבידנדים אגרסיבית, תשואה להון פנומנלית ופוטנציאל אדיר בארצות הברית. בצד השלילי, בצד של להיזהר, התמחור כבר גבוה ומגלם הרבה מהסיפור, יש תלות גדולה בביצועים של שוק ההון, ויש כמובן סיכונים באינטגרציה של המיזוג בארצות הברית. והנקודה הזאת חייבת הדגשה. הקאמבק של הדיבידנד. תחשבו על זה רגע. אחרי 16 שנים שבהן לא חולק דיבידנד, ההחלטה לחלק לפחות 40% מהרווח היא הצהרת אמון אדירה וחד משמעית של ההנהלה בעתיד של החברה. ובשקלול הסופי, הניתוח שלנו נותן להשקעה הזאת ציון אטרקטיביות של 82 מתוך 100. זה ציון גבוה מאוד, שמשקף חברה שמציגה ביצועים יוצאי דופן וחזון ברור, אבל שהסיכון המרכזי בה הוא שהשוק כבר זיהה את הפוטנציאל ונתן לה תג מחיר גבוה. וכאן אנחנו נסיים עם השאלה הפתוחה שכל משקיע צריך לשאול את עצמו. האם מה שראינו פה זאת רק ההתחלה של מגמה ארוכת טווח של ביצועים עודפים, או סמה הסיפור הטוב כבר מגולם במלואו במחיר הנוכחי של המניה? זאת שאלת המפתח להמשך.